שני אפרוחים נפרדים, כתבה ריקי זקן. שני אפרוחים, שני חברים. כל כך שונים הם, לא דומים. בקצה נחל נפרדים. אחד עייף, השני ערני. אחד נשאר לנוח, השני המשיך. אחד פקח עיניו, השני עצם. אחד המשיך וצעד, השני נשאר וחלם. הם היו ביחד, עכשיו כל אחד לבד. אפרוח בקצה הנחל חם לו, לפעמים קר. רעב, לפעמים שבע. מטפס למעלה, יורד למטה. לפעמים צועד מהר, לפעמים צועד לאט. אל חברו הטוב הוא שב.